ואז אמרתי לסיני בשוק. אתה איש סיני. אתה איש סיני. נכון, אתה לא... זה רק... תהיה מי שאתה. נכון, תהיה מי שאתה ואל תתבייש בזה. וזה המסר של כל הפרק של היום. נכון, זהו. תודה רבה שהייתם פה. תודה רבה. סתם, ברכות והצדעות סופים, אנחנו מתחילים. היום יום רביעי האחרון של חודש יולי, והולכת להיות לנו תוכנית מטורפת לגמרי. אתה יודע למה? קודם כל, כי כל יום היא תוכנית מטורפת כאן בנדחפים. וחשוב מאוד, זה שהיום הגמר הגדול של התחרות שלנו הכי מצחיק בארץ. עוד מעט תום באום מצטרף אלינו יחד עם כל הפיינליסטים של השבועות הקודמים, ובשידור חי המתמודדים הולכים לעלות על הבמה ולעשות את הקטעים שלהם, ואתם הצופים הולכים להצביע בפעם האחרונה בהחלט ולהכריע מי יהיה הילד הכי מצחיק בישראל. אם עוד לא הורדתם את אפליקציית ערוץ הילדים, זה הזמן, עכשיו, אוקיי? תכניסו את המתמודדים ותתחילו בהצחקות. רגע, תומר, רגע, לפני שזה יקרה, יקרה עוד המון דברים אחרים. רגע, אני חייב. אוהב הקוסם יהיה פה, יש לנו את האורח מיוחד שהוא אוהב הקוסם, יעשה קסמים מטורפים ומסוכנים שאסור לכם לעשות בבית, ועוד הרבה הפתעות, ובמה נתחיל, תומר? אני לא יודע, בוא נתחיל אולי בפינה החדשה שלנו, מחפשים את השירותים בסנטר. מה זה מחפשים את השירותים בסנטר? אז בוא אני אגיד לך משהו, אוקיי? אני ואירמי היינו בדיזינגוף סנטר שבתל אביב. בתל אביב. והשלפוחית שלי לחצה. אוקיי. ויצאנו במסע חיפוש מטורף אחרי השירותים. האם מצאנו אותם? נראה. בוא ניגש לבחור הזה. בוא ניגש. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. תגיד, אתה רואה נדחפים? אני, את האמת, הילדים שלי דוחפים אותי לראות אתכם. אוקיי. תומר. אני חייב לשירותים. תומר, תירגע, אנחנו באמצע עם מישהו. אני חייב לשירותים. אתה יודע אולי איפה השירותים כאן? אני מחפש את תומר. תומר! איפה אתה? ראית את תומר, אחי? ראית את תומר? אירמי! ראית אולי בחור עם שיער קצר, שיער שחור, תומר, נכנס קצר, עיניים חומות, לא ראיתם. אירמי, אירמי. תומר? אירמי, אירמי, מה זה המקום הזה? זה מבוך! ראיתם אולי מישהו עם שיער קצר, שחור, תומר? תומר, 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 תומר. איפה הוא? כל איש הבא שראיתי. איפה הוא? איפה אתה, תומר? איפה הוא? תומר? אירמי. תומר. אירמי, אירמי, מצאתי אותך. מי אתה? זה אני, תומר. תומר. אני. תומר. אני, תומר. תומר, אוי. חשבתי שנאבדת לי לעולמים. תקשיב. כן. אתה לא מבין. מה? אני הבנתי איפה השירותים. אוי, יופי. זה ממש כאן, פשוט יש שלט שירותים. כתוב ויש ציור של שירותים. ממש כתוב שם, שירותים. בוא נלך לשם. לימדת אותי לקרוא. הכל מסתדר. בוא נלך לשירותים. אוקיי, בוא נלך לשם. יאללה. אוקיי. לא. לא, פשוט... אתה ניסית ללכת להקים. טוב, אז... זה שם. בוא נלך. טוב, בוא פשוט... כן. איזה יופי, המסע לאחר, לא לאחר, בעקבות השירותים. למדנו כל כך הרבה בדרך. שמע, אני מקווה שבפעם הבאה, בפרקים הבאים, אולי באמת תגלו עוד דברים. אנחנו נגלה ואנחנו באמת... אתה יודע מה? אבל עזוב את זה, זה בעתיד. בוא נתמקד בהווה. אוקיי, ופינת התירוצים לא, שלנו. לא, לא, נאורי! זה לא היום? לא, זה לא היום. אתה לא הסתכלת על הלוז? אני לא. שלחתי לך באימייל לוז. אוקיי, אני רוצה סליחה. לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. אוקיי. נאורי, מה קורה היום? אני שמח ששאלת, כי היום, תומר, זה מרים לפינה החדשה שלנו, מה קורה היום? אז בוא נעבור לפינתנו. מה קורה היום? טופים. אוקיי, היום הוא יום גדול ומיוחד, כי היום נולד יקיר ערוץ הילדים, מנחה מספר אחד, האיש בהגדה, המנחה המהולל והמצחיק מכולם, עודד פז.
אוקיי, עודד פז, אנחנו מצדיעים לך כאן בנדחפים. למי שלא ידע, עודד גדל בהרצליה והתחיל את דרכו כשחקן כבר בגיל 14, שזה הגיל אגב שמותר לנסוע במעלית לבד, נכון, לראשונה. נכון, רק שתדעו. לא משנה. הוא שירת בתיאטרון צה"ל, שם הוא הכיר את אילן רוזנפלד וקובי פראג', ויחד הם הקימו את הסדרה האגדית, הפיג'מות. אוי, מדהים. נכון, הוא השתתף ב-54 פסטיגלים, למרות שזה לא כך הגיוני פיזית, כי לא היו 54 כן, לא פסטיגלים, היו. נראה לי, אבל בכל מקרה הוא השתתף בהמון. המון, המון. זה מרגיש כמו 54. ככה זה מרגיש. כל כך עוד הרבה פרויקטים אחרים שאני לא יכול להתחיל לספר, כי אין לנו זמן. אין. אז מזל טוב מאוד, מאוד לעודד פז, ואנחנו רוצים לראות את השידור הראשון של עודד פז, והוא מתקבל כמנחה מן המניין, וגם מתקבל לו איזה עוגונת לפרצוף. אולי כעת, כן. בוא. שימו לב, חברים. אני מאוד מקווה שלא החזבתם אותי שם בבית. זה הזמן לגלות ביחד, בשידור חי, מה החליטו הצופים שלנו. אנחנו נצפור ביחד מ-3 עד 0, ואו שתוכלו לקבל ביס, או שהעוגה תקבל ביס מכם. בבקשה. אז זה ביחד איתכם. 3, 2, 1, נפתח! טעים, טעים. זה מה שהקהל החליט! זה טעים, זה טעים. אני אומר לך, קובי מחט. קובי מחט. קובי מחט. אין, אלה היו ימים שונים, אבל אתה יודע מה? מודד לא נראה שהוא יזדקן אפילו ביום אחד. נכון, נכון, נכון. אגב, מעבר לזה של עודד יש יום הולדת, אני חושב שאתה תשמח לספר לנו מה עוד קרה היום, אני אספר אבל בשנת 2001. אני מומחה לשנת 2001 ספציפית, לא יודע שום דבר על שנים אחרות. בשנת 2001 יצא הסרט הראשון בטרילוגיית הסרטים המדהימה של שר הטבעות. 3 הסרטים, אגב, זכו ב-17 פרסי אוסקר במצטבר, והם בין שוברי הקופות הגדולים ביותר בהיסטוריה. אתה ידעת? אני לא ידעתי, עכשיו אני יודע. ושר הטבעות, למי שלא יודע או ראה, הוא סרט הרפתקאות אשר מספר את סיפורו של פרודו ואחוות הטבעת אשר מנסים להשמיד טבעת קסמים ייחודית שמעניקה למי שעונד אותה עוצמה אדירה. זה טרילוגיית סרטים ארוכים מאוד ומשעממים מאוד מאוד מאוד, ולכבוד היום המיוחד הזה עשינו סרט חדש שבו שאול לוריה שלנו מראה את הפרק החדש בסדרה, שר הטבעות הבא שעוד לא יצא בכלל. בואו נראה את הגרסה של שאול לשר הטבעות. מסקרן. סרומן! לא! קדימה, אתם לא רואים שאני מצליף בדוב הזה? מצליף בדוב! את יודעת טוב מאוד מה המטרה שלי פה. למצוא חוט דנטלי. אוי, לא, דוקטור הרצפלד. חשבתי ששרית איתך. אל תדאגי, מותק. אל תדאג, בר. אני הוא שר הטבעות. שמע, שמע, הלוואי שככה היה נראה גם שר הטבעות האמיתי. זה יותר מעניין אותי. שמע, זה... אני אומר לך, זה משהו שיכול להיות 17 סרטים. 17 סרטים. אני הייתי רואה 17 סרטים כאלה. תשמע, יופי יופי. תשמעו, אבל עזבו אתכם יופי יופי, קבלו קסם קסם. כי עכשיו אנחנו הולכים לקבל אורח שהוא גם קוסם, קוסם. אתה יודע מי זה הקוסם הזה? זה תובל שפיר, אהבת חיי? למה? אתה אמרת זה עם הרבה כוונה במילה הזאת, אהבת חיי. אני לא... תגיד שוב, תובל שפיר... זה תובל שפיר, אהבת חיי. כן, זה מה שאתה רוצה? תובל שפיר, אהבת חייך. לא, לא תובל שפיר, אהבת חייך, הוא לא כאן היום. אבל אתה יודע מי כן? נו. זוכר את הקוסם המופלא שהערכנו כבר בעבר, אוהב? אוי, ברור ש... וואי, הוא מדהים. איך אפשר לשכוח את אוהב? מדהים. אז היום הוא יהיה פה עם עוד דברים נפלאים, שהוא יספר לנו עליהם מיד. קבלו בבקשה במחיאות כפיים את אוהב עם לאו. ריקוד דיסקו. תומר, ברגליים, תומר, בוא. למה זה קורה לי שאני? תומר, רגליים, גמור, גמור. אוהב, אוהב, אוהב. זה מג'יק, מג'יק.
זה קסם של בחורים! הם מרגישים את הקסם ברגע שאתה נכנס, תודה שהגעת. אה, אז יש עוד סיבוב, אני רואה, אוקיי, אני אשאר פה. לסובב, לסובב! שב, בבקשה. אוקיי. זו תוכנית רצינית. אוהב, תודה רבה שבאת. איזה כיף ששבת אלינו. תראו משהו. הופ! וואו! איזה כיף! כיסא? זה כל כך מסוכן. מעל כיסא, איזה יופי. לא ידעתי שאתה עושה אקסטרים מג'יק. ביום פופ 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 פופ. אוהב אין לאב, שירים מקסימים וקסמים מקסימים, וספר לנו מה חדש, מה זה פעם האחרונה שהיית כאן. ירוסלב, ירוסלב, חבר יקר. אני כל כך שמח להיות פה, באולפן הזה, עם כל החברים וחברות, וכלב שלי פה גם, גרונדוז קוראים לו. אה, אני רואה שזה כלב לא אמיתי. ורק רציתי להגיד שלא אומרים טובל, אומרים טובל. יפה, ואתה לא אוהב, אלא אוהב. אוהב. אז אוהב, פעם שעברה היו פה קצת פאשלות. נכון, פעם שעברה אני באתי, חבר'ה, קצת פקששתי, עשיתי קצת פקקטס פה בקסמים, היה בלגן באולפן, אבל אני מאז הלכתי לסדנה של קסם במסצ'וסטס שבאשקלון. כן. שם למדתי את רזי המעורבב הירושלמי. מעורבב ירושלמי. מעורבב, אתה, זה טריקים כמו ברק. כמו ברק. טריקים ולבשל מעורב ירושלמי. אתה לוקח קצת כבדות, קצת לבבות, שם קצת בפיתה עם חזאוף, מרפף, מעורבב ירושלמי. טוב, זה מעורבב ירושלמי, אבל אנחנו הבנו אותך בשביל שתעשה כסמוס. כן, כאילו איזה טריקים למשל למדת בסדנה? יפה, אני למדתי דברים חדשים. קודם כל, הכי חשוב, זה לא אוהב עצמך, צופים. לא אוהב עצמך, כאילו אתה נסיכה במגדל כלואה, או כאילו אתה נסיך שחור, רוכב על סוס לבן. טוב, יפה, לאהוב את עצמך תמיד חשוב. תמיד, תמיד. אבל מה לגבי הטריקים? יפה. הטריק החדש שאני למדתי זה בישול. הכל פה בא מג'יק של הטבלום. אתה עושה טריקים בצורת אוכל. בצורת תבלינים? הש, ירוסלב, הש. אני למדתי, החלום שלי זה להיות שף במאסטר שף. זה מאסטר של שפים, ואני רוצה לעשות פה חיקויים של כוכבי מאסטר. אבל זה לא כל כך... אוהב רוצה לעשות חיקויים! אוקיי, אז תעשה מהר חיקויים של מאסטר שף, ואז נעבור לקסמים. בבקשה. קסם חיקוי ראשון. אוקיי. אייל שני, אחרי שהוא תואם מנה של עוגת גבינה אוורירית. כן, בבקשה. העוגה הזאת הייתה מאוד טעימה. אוורירית כמו עננים. הרגשתי כאילו אני אוכל את הענן. וואו. זה היה ממש... המבטא נעלם לחלוטין? עכשיו אני אעשה מיכלנסקי. מיכלנסקי? מיכלנסקי? זה מיכלנג'י. מיכל גלנסקי משוברי גלים? מיכל... מיכלנסקי. מיכלנסקי. המנחה של מאסטר שף. הוא חשב... נשמע לך. כן. כן, מה מחיקוי? תואמת מנה של ספגטי בולונז עם טיפה בזיליקום. אוקיי, בבקשה. תכניס לי משהו לפה. בבקשה, זו המנה שהכנתי. לאן אתה הולך? תודה. זה היה מהחיים. תודה. יופי. זה היה מכל לאן. חיקוי מצוין, ועכשיו חיקוי אחרון. חיקוי אחרון. אוקיי, אבל אחרון. חיקוי אחרון. יונתן רושפלד. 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 כן. רושפלד. כן. עושה תרגיל קראטה. קראטה? בבית. אוקיי, בבקשה. לא טעים לי. לא טעים לי האוכל שלך. יופי. מה, זה היה חיקוי גרוע. גרוע, כל הכבוד. עכשיו, קוסמות. נמשיך. אוקיי. טוב. בואו נראה איזה קסם אתה תיתן לנו, ואנחנו באמת כבר כל כך מוכנים לקסם הזה. בסדר. כל כך כל כך מוכנים. בסדר. שאין יותר מוכנים איתנו. תרגש אותנו. בבקשה. אני מאוד אוהב לשבת במלונה. אני גר בתוך מלונה בנס ציונה. בריזה. שם אני חושב על מחשבות של אחרים, וקסם הבא... אני אקרא מחשבות שלכם. בבקשה. נתחיל בתומר. תומר. כן. אני אקרא מחשבה שלך. אוקיי, אין הרבה כלום, לא זז הרבה בשכל, לא שומע כלום, הוא לא חושב על כלום. הוא חשב על קציצה. נכון! קציצה, אמר לעצמו, יוורדי כך, בא לי לאכול קציצה אחרי שידור. יפה. אולי אני אחייך עכשיו? לא, אני לא אחייך. אני אחייך. אז באמת, אתה תמיד מחייך, לא מחייך, כל הכבוד. תעשה עכשיו חיקוי... כפר לי! וואו, זה היה מדהים. תעשה עכשיו קריאת מחשבות שלי, אתה יכול? אוקיי, נוראי, נוראי. נוראי. נוראי? נוראי. אתה חושב על נמלים, נמלים, נמלים.
סוס פוני? סוס פוני? לא חשבתי יום על סוס פוני. אתה חושב סוס פוני. אתה חושב סוס פוני. טוב, אני מודה. חשבתי על סוס פוני. וואו. בראו. חשבתי על סוס פוני. אוהב. בראו. איזה יופי. אבל עכשיו אני מבקש לפתוח פה מצלמה גדול גדול לקסם ענק. פיזי. קסם בשידור. משהו שאפשר... אני צריך מתנדבים. מי מתנדב? אני... בבקשה, בואו אחרי כנסו לשירותים. אוקיי. אני הולך להכניס תומר ונאוריי לשירותים, לעשות הוקוס פוקוס, ויצא משם משהו אחר. אוקיי. משהו אחר. בסדר. אתם שם? כן. אוקיי. מחכים לקסם. אני הולך לעשות קסם. בואו נגיד את תפילת הקסם שלמדתי בסטקייה. הוקוס, פוקוס, בילי, בוקוס! אוקיי, בוא נראה. בוא נראה מה קורה, בוא נראה. מאוד מקווה אצליח, ו... בבקשה! יאס! אופה, סליחה! וואו, אנחנו נראים כל כך הרבה יותר טוב! וואו, תמדו, תמדו, איזה יופי! נוראי, תומר, איזה יופי! וואו, זה קסם מדהים, כל הכבוד לאוהב! כל הכבוד לאוהב, יאו הרדיקה, איזו קציצר! זה רק הגילה! וואו, אוהב, יש לך, ממש סתם פיקפקנו בך, סתם! זה שאני אישה, גורם לי לרצות להשאיר! וואי, זה תומר, יש לך קול מאוד מוזר כשאתה אישה, אבל גם לי זה רוצה, גם לי זה גורם לרצות לשיר. ירושלים של זהב ושל נרושת ושל אור עלו לכל שירי. אני? יו, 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 יו. מורבא מרושם. יו, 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 יו. כינו, כינו, כינו. איזה יופי. אוקיי, בוא נבדוק עכשיו אם אני מצליח להחזיר אתכם להיות תומר ונוערה. מוכנים? כן! עכשיו, בוא ניכנס בחזרה לשירותים, לא להוריד מים, אחרת זה הורס קסם, ולהיכנס, להיכנס, להיכנס, ועכשיו צופם יחזיר אותם כמו היו. ו... אוקיי, בוקוס בלה בוקוס. בוא נראה, תומר נוראי, צאו חוצה. אוי, אני עדיין נשאר. אנחנו לא חזרנו להיות כמו שאנחנו באמת. תראו, אני נשאר. אני מצטער. תראו, הבעיה הייתה שאני צריך למופע שלי נערת טריקים. שאני אחתוך לשתיים, שזה, בלי נערת טריקים, אני לא אותו אוהב. אז... בואו עזרו לי, תראו, אני הלכתי לחפש נערת טריקים, אולי אם אמצא אותה, אצליח להחזיר אתכם. ירושלים של זכור. למה זה קורה לי שאני בך מאוהב? אוהב, אתה כוכב. די כבר, אמא, מג'יק. היי, נערת החלומות רוצה להיות נערת טריקים במופע שלי, אוהב ולאב? אני אחתוך אותך לשתיים, אחזיר אותך, יוצאים ממך שפן, יוצאים ממך ארנבת. סורו מדרכי, סורו מדרך, סורו על החושך. יא שלום, את רוצה להיות נערת טריקים במופע אוהב ולאב? שלום, אני אוהב במופע אוהב ולאב, רוצה להיות נערת טריקים במופע שלי? אני חותך אותך לשתיים, מוציא ממך ארנבת. מוציא ממך יון, שזה זכר של יונה. איפה הטריק? זה מופע קסמים אוהב אין לאב. אני לוקח אותך, עושה אותך סטאר בעולם. בוא נשיר את השיר שלי. למה זה קורה לי שאני בך מאוהב? אוהב אתה כוכב. די כבר, אמא, מג'יק, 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 מג'יק. בוא, אני אקרא לו את המחשבה. אני אקרא לו את המחשבה, מה היא חושבת? אוי, האוהב הזה הוא כל כך יפה. הלוואי, קח אותי לתפקיד נערת טריקים. ריקוד עכשיו עושים. ועכשיו כולם. למה זה קורה לי שאני בך מאוהב? אוהב אתה כוכב. לאמא שלי יש סכרת, אני שוטף אותה באמבטיה. את רוצה להיות נערת טריקים במופע שלי? רוצה? אז בואו נעשה עכשיו קסם. אני חותך אותך לשניים, ואת חוזרת לעצמך באמצעות רפואה מודרנית. בסדר? עכשיו ככה. ואמונה באלוהים. רק השם מביא שלום עלינו. אני באתי, עליתי לארץ מפינלנד. חברים, תודה שבאתם למופע אוהב ולאב. ונתראה בפעם הבאה. והם חזרו!
תשמע, זה היה מדהים להיות נשים, כאילו, טוב שהצלחת להחזיר אותנו בסוף. הקול שלי השתנה כשהייתי היית שם. היית אישה יפה מאוד ואתה גבר עם אופי טוב. תודה. אוי, אוהב מפינלנד, אוהב כן, שהגיע לנו. אני ראיתי קודם באינסטגרם פרטי שלי, כתבו, אוהב, מאיפה עלית? אוהב, בטח אתה משם או משם. אני רוצה להגיד, אני נולדתי בפינלנד, איפה שלפלנד, איפה שנילס, הולסון. הם לא יודעים מה זה, אבל לא חשוב. וגם איפה ש... פינלנד זו מדינה מקסימה וקרה. מאוד קר. כן, מאוד קר. טוב, יפה, אם אתה כבר כאן, אוהב, אנחנו יש לנו פינה בנדחפים שנקראת טופ פייב. טופ פייב. יענתו חמשת הגדולים ביותר. חשבנו שאולי אתה תוכל להגיד את חמשת הקסמים הגדולים ביותר בעולם, האם אתה רוצה. תראה, ג'ורג'י, אני מאוד אשמח. אז בוא נתחיל את הפינה שלנו, טופ פייב. טופים. בום! אוקיי. אני אמרתי קודם לאיש בקפיטריה, טיפה יותר לבבות באמור בב. כן. יופי, זה חשוב לציין, וחשוב יותר שתגיד לנו מה חמשת הקסמים הטובים ואהובים עליך. אז, בוא נתחיל. אז לכבוד תוכנית נדחפים, תוכנית הכי טובה בטלוויזיה. תודה. אני באתי לפה לעשות כבוד, והבאתי חמישה טריקים קוסם הכי טובים אי פעם באנושות. בוא נתחיל בקטע ראשון, בבקשה. קסם עם קסם, אוי, וואו. אוקיי, הוא כנראה הולך להעלים, אני מרגיש שהוא הולך להעלים. ו... וזהו! זה היה פנטסטיקו! מה? לא קרה כלום. לא, הוא לא הסיר את הידיים. לא, אבל כל מה שחשוב זה איך הוא מתאים ידיים בחשמל שהוא קסם. אבל הקסם עצמו לא קרה. כן, אין סיפוק בזה. בוא נמשיך, תראו הקטע הבא. אוקיי, מספר 4? קסם הבא. קטע 4. אוקיי, הוא נכנס לתוך התיבה. הנה, תראו, וזה מתח. יו, בטח הולכים להעלים אותו. ומתח, ו... מה? זהו. מצוין. אבל... מצוין. הוא רק נכנס לתוך התיבה. תומר, אתה ראית את גב זקוף? כן, הוא היה זקוף. קסם לא עובד בלי גב זקוף. הוא היה עם גב זקוף גם כשהוא נכנס. בדיוק. בוא נראה קטע... אתם תבינו, זה נבנה. אוקיי. בוא נראה קטע הבא. או, זה פה בריאן. הוא יפנט אותה. מה? אתם שמתם, אין קוסם בלי תספורת קסומה. והוא היה לו גוונים של בלונד, משהו מגניב. טוב, אתה חייב להראות קסם, אבל שקורה בו גם קסם. כן, בוא נראה משהו שמתרחש. בחיית זום זום. מתחמם, מתחמם. מתחמם, מתחמם, קר, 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 בפינלנד. בוא נראה קטע הבא. קטע הבא, הנה זה באמת. קטע מוטח. זה נראה מוטח. ותראו איזה יופי באוזניים. יו! אוקיי, מה? אבל... חבר'ה. הוא רק צלל לתוך המים, אני גם יכול לעשות את זה. תומר, אתה לא תנשום, תשאף. אתה נושף, איך אתה תעשה קסם כזה? זה מה שחשוב, זה הכוונה. כוונה לפני קסם. טוב, אני מאוד מקווה שהקסם האחרון... הקסם הבא זה פצע. אוקיי, סוף סוף תראה לנו קסם. בוא נראה את זה. יאללה. ו... אוקיי. הוא לבוש יפה, אור טוב. תאורה יפה, ידיים. מה? אתה נורמלי, אתה ברק. מה? אתה ראית מה הוא עושה? הוא עושה ככה. הוא עושה ככה. זה, אני גם יכול. בבית ספר של הארי פוטר לא לומדים ככה. הארי פוטר. כן, כי זה לא היה כסף. זה לא כסף. אם אני רואה את הארי פוטר, אני גונב אותו לתוך חנות שלי. טוב, תודה רבה לקוסם שלנו, אוהב, ולפינת הטופ פייב. אתה תקבל מורבב ירושלמי. עכשיו, בשר מורבב ירושלמי. תשמע, אם אתה כל כך אוהב בשר, אוקיי? אז יש לנו שף שאנחנו מתים עליו. תשמע. ישירות מארגנטינה הגיע. הוא 100% בשר, השף הזה. כן, הוא נקרא אנטריקוקו, והוא מומחה לבשר. אולי אתה יכול להתעניין מאוד בפינה שלנו, קוקו אנטריקוקו מבשל בשר. אתה תמות עליו. אני מת. אני מת, אני חולה בשר. יופי, אז תודה רבה לך, אוהב, שהגעת אליי. תודה, אוהב. בום! אני אעלים את עצמי. נו, 3, 2, 1. וופה! אוקיי, בוא נראה את קוקו אנטריקוקו. קוקו אנטריקוקו. לפני שאנחנו מתחילים לאכול, אנחנו צריכים להיזכר. כשאני הייתי ילד בארגנטינה, אני נזכר בפעם הראשונה שאכלתי בשר. הייתי ילד קטן ושמו לי ברדיו מוסיקה, מוסיקה מרגשת, ואני הייתי לוקח והייתי שר לה. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Taca, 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 taca. Odelia, Odelia va, Odelia va, Odelia, Odelia va, Odelia, Odelia va. Y lo ya da, si no nos da la jalomón. Pones hija, brisana, chelbucha, grabas en la sol.
que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de que... ¿Te miudim? Ahí dijo el anfijo chaot barricudim. אבל אנחנו עוד נראה, יש עוד כל כך הרבה דברים לעשות עוד לפני שנוכל, ואנחנו לאט לאט נעשה הכל. זה היה לי היום, בפרק הבא אנחנו נראה עוד מיליון דברים שאפשר לעשות עם הבשר. אדיוס. אין, הקצב הלטיני הזה, באמת. ממכר. אוקיי, אתה יודע מה? די עם השטויות. די. הגיע הרגע הגדול. אוקיי, מהו הרגע הזה? אני אגיד לך. נאוריי. מיד הולך להיכנס לכאן תום באום, יחד עם... עם ארבעת הפיינליסטים שלנו מהתחרות, מכל השבועות הקודמים, ולכל אחד מהם תהיה הזדמנות אחת אחרונה להצחיק אתכם. הזוכה או הזוכה יוכתר כילד או הילדה הכי מצחיק מצחיקה בארץ. כן, ויותר חשוב מזה, בדיוק, יזכה לפינה קבועה בתוכנית שלנו נדחפים ולתהילת עולם. התחרות היא בחסות כמובן, ז'וז'ינקו, בוא נראה את הרעי. ז'וז'ינקו, מוצרי חג, מוצרי יום חול, ובכלל מוצרים בצבעי טורקיז ואדום. מה היינו עושים בלי ז'וז'ינקו? תשמעו, אבל זה לא משנה מי אנחנו אוהבים בתחרות. מה שחשוב זה מי הצופים בוחרים. רק אתם יכולים לבחור ולקבוע מי הילד הכי מצחיק בארץ. איך? פשוט מאוד, הורידו את אפליקציית ערוץ הילדים, הצביעו לילד שיצחיק אתכם ביותר, ותיזהרו, הכוח יכול להשחית, תשתמשו בו בתבונה. בתבונה, אז יאללה, ייצרו את הסוסים, הזמינו את תום באום, ובואו נתחיל בשלב האחרון של הילד הכי מצחיק בארץ, הגמר הגדול. יפה לך. יש גמר, אני חייב להתארגן, אימאלה, איזה מתח. הגמר מתחיל, תבוא, בוא נתחיל. רגע, זה בסדר אבל? אני לא מתחיל שידור עד שהשיער לא בסדר. נראה מקסים. כן? כן. אורייט. זה דבק מכני. אהלן, מה העניינים? שלום לכם וברוכים הבאים לגמר הגדול של הכי מצחיק בארץ. אוי. מי היה מאמין שהרגע הזה הגיע? בחודש האחרון ראינו מתמודדים מכל רחבי הארץ שעלו על הבמה הצהובה והיקרה שלנו וניסו לקרוע אתכם מצחוק. היו פה חיקויים, בדיחות, היה גם קקי מפלסטלינה, אבל רק ארבעה מצחיקנים עשו את כל הדרך לגמר. וכמו לכל אורך התחרות, גם היום מי שקובע זה רק אתם. רק אתם. בבית, תיכנסו לאתר ערוץ הילדים, או שתורידו את האפליקציה. תורידו כבר, אנחנו כל הזמן אומרים לכם. שם ניתן להצביע עבור המצחיקן שלכם. תראו, אני ממש ממש מתרגש, באמת, התרגשות C, אבל גם קצת עצוב לי שזה נגמר. מה נעשה עם הבמה הזו, כאילו, אחרי ש... אני מציע שנתרום אותה למרכז פרס לשלום כדי לקדם שלום במזרח התיכון, שזה הדבר הכי חשוב שיש, חבר'ה. זה באמת מאוד מרגש, אבל אני דווקא חשבתי לקחת את זה יותר בכיוון של לקחת בבית ולהופיע עם עצמי, וגם בארוחות משפחתיות. סתם ככה. ככה. עם במה בבית. אני אוהב להופיע. אוקיי, בסדר, יפה. זה יהיה מאוד מוזר אבל אם תעשה את זה. עשיתי דברים יותר מוזרים מזה בחיים, תאמין לי. אורייט. טוב, מתחנו מספיק זמן, כמו שעושים בכל גמר מצוי, אבל הגיע הרגע לגשת לדבר עצמו. שלושה מתמודדים עלו לגמר דרך מסלול הגמר השבועי, ויש מקום עוד אחד יחיד. רק אחד, אבל זה הרגע לגלות לכם מי הוא אותו אחד או היא. אז המתמודדת שתצטרף לשלושת הזוכים השבועיים האחרונים שלנו, תום, אתה רוצה לספר? כן, אתמול אחרי השידור פתחנו את ההצבעה בין שחר קרני לבין ליאן עודד. אתם הצבעתם וקבעתם, וזה הרגע לפתוח את הדלת של השירותים הכחולים שלנו ולגלות מי זכה בכרטיס הרביעי לגמר ובסיכוי 1-4 לקבל פינה משלו בתוכנית מתחפים. אז קבלו את ליאן עודד! בואי נכנסי! כן! כל הכבוד, איך ניצחת, מותק. כל הכבוד, היית מקסימה. שבי על השפה, מקסימה, ואז גולגולי. יפה מאוד. ועכשיו, קבלו אותם לפי סדר העלייה לגמר. זוכרת השבוע הראשון, ענבר וייסמן. בואי, ענבר!
הופה, איזה חוזק זאתי. לא פריירית. וקבלו את זוכה, שבוע מספר 2. אור לוי, המקסים והמדהים, קבלו אותו. בוא לנו אור. מה המצב, אור, מה שלומך? ילד פלא, עוד הרבה נראה ממנו. נכון. וזוכה השבוע השלישי, שבוע אחים ירדן אהרון. בוא לנו ירדן. וטוב, אנחנו צריכים, בוא, אני אומר... יאללה, בוא נתיישב, בוא נתיישב גם. אני אוציא לנו גם איזה כיסא, שיהיה לי לידי. אני רוצה בנים, בנות ומה שביניהם. או, אתה רוצה לבוא לשבת לידי? בוא שב לידי. יאללה, נזרום. אוקיי, בואי קצת אליי. טוב, מצחיקנים יקרים, אנחנו יודעים שאתם כבר מחכים לעלות על הבמה, והצופים מחכים להצביע. אבל אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות לפני, בסדר? אבל אתה יודע מה, תום, לפני זה... לפני ששואלים... אני יודע שאתה כבר מת לשאול את השאלות. אני מת לשאול את השאלות. אבל לפני זה... יש מלא שאלות לשאול. אני לא יכול, אני לחוץ, אני חייב לדעת מי עולה ראשון, בואו נוציא את הכובע ונעשה איזה הגרלה. חייבים עכשיו, אין מה לעשות. טוב, אז יש פה הגרלה של מספרים של פתקים, כל אחד לוקח פתק, איזה מספר שהוא מקבל, זה סדר ההופעות שלו, בסדר? בבקשה. נשמע הוגן. נשמע הוגן. אל תראו עדיין. וכשאני אומר עכשיו, כולם מרים למצלמה. להראות למצלמה. בבקשה. מה הצעה? רגע? אוקיי. רגע. אז מי שראשונה היא ליאן בעצם, נכון? ליאן? איזה פתיחה יפה, זה יהיה נהדר. אבל לפני שאני רוצה, מה, לא נראיין אותם קצת? בואו נשאל אותם כמה שאלות, תכף נגיע על זה. אתה יודע מה? כן. שכח מזה, שכח ממה שהרגע אמרתי בטלוויזיה, מול כל עם ישראל, ובואו נתחיל בהופעות כמו שרצית. אוקיי, ליאן, כי היום עושים מה שאתה רוצה, בואו נעשה את זה. את מוזמנת לעלות על הבמה. בואו נקבל את ליאן, אני אסדר לך קצת את המיקרופון. אנחנו נשקיל את הכיסא הזה ונחזיר אותו אחרי. יאללה. את מוכנה? לא ללחץ. זה הדבר הכי מרחיץ שיש, להגיד למישהו לא ללחץ. הכי מרחיץ, אבל לא ללחץ, זה כבר אתמול, והיית מצוינת. כל הכבוד, ליאן, את מקסימה ומדהימה, ויש לך דקה אחת, ואנחנו מוכנים מתי שתרגישי בנוח. בבקשה, כן. שנייה, פשוט לא שומעים אותה. יש בעיה עם השמיעה. מיד נסדר את זה, ובינתיים אני אספר לכם שליאן זכתה ממש ברגע האחרון. היא הייתה פה השבוע והצליחה להשתחל ברגע האחרון לגמר, כי היא באמת הייתה מדהימה, ובואו נראה מה היא הכינה לנו היום. אין, זה גמר, מלא תקלות, מלא דברים, אבל אין מה לעשות, זה הכי כיף, זה הכי הרבה אדרנלין. טוב, זהו, הסאונד הסתדר. ליאן, הדקה שלך, את מוכנה? הדקה שלך מתחילה עכשיו. די. ליאן, אני נורא מצטער לקטוע אותך, באמת, אבל פשוט יש לנו איזושהי בעיה טכנית ולא שומעים אותך. אז בואו נבקש ממתמודד אחר לעלות, נסדר לך את הבעיה, ואז נוכל לשמוע אותך כמו שצריך, כי חבל. לפספס את כל הבדיחות המדהימות שלך. לא שומעים אותך. בואו נקבל בינתיים את האור. בואי איתי, ליאן, נסדר לך את הבעיה. אור, אתה מוכן? כן. אין לו לעשות, יש את הקריאות בשידור, אבל לא נורא, אותך שומעים. אותו שומעים? אז בסדר. אוקיי, אז הדקה שלך, אור, מתחילה עכשיו. אז אני רוצה לעשות עוד פעם חיקויים, ואני שמתי לב לבעיה שיש במדינה הזאת, וזה בעיה של גזענות. אני חושב שיש בעיה עם גזענות גם לערבים, אבל במיוחד, במיוחד לאתיופים. אני סתם ככה עברתי ברחוב ושמעתי אתיופי מדבר לעצמו וככה הוא אמר. מה מגרשמות אם הם אדון בגלל האתיופי? בגלל אור של שחור? מה למה מה אני שקולד? אפשר לזרקות איפה שבא? לא, אני בן אדם. ואני האמת, אני שם לב איך שאנשים מדברים. ויש להם קולות, מה זה מוזרים? הדוגמה הכי טובה שאני מצאתי זה אייל שני. שהוא מדבר ככה. האורז שלך כל כך טעים. כל מנה כל כך פשוטה מרכיבה רכבת של טעמים. חמוץ, חריף, מתוק ומלוח. ואני אוהב את זה. ועוד קול, מה זה מוזר? זה הקול של קשת ליבליך. שהיא מדברת ככה. אמא קנתה לי לבת מצווש, מכונית צווש חמודה. רגע, אירסוש, מה זה? כתם על המכונית?
אוי ביי בויש. ויש כאלה ש... אנחנו מצטערים, אבל נגמר הזמן. אנחנו חייבים לעצור, כי אמרו לנו, אבל היית נהדר. לא נורא. תודה רבה לאור. לא נורא. טוב, בסדר, ליאן, מה שלומך? איך הסאונד? את שומעת? כן. שומעים אותך? יופי, אז בואי נקבל את ליאן. נקבל את ליאן. רוקה. ליאן, מוכנה? כן. עכשיו מבטיח לך שיהיה בסדר. הדקה שלך מתחילה עכשיו. אז כן, אני ליאן, ואתמול דיברתי איתכם על נושא בית ספר, והיום אני אדבר איתכם על נושא חדש, בית ספר. אז אתמול חזרתי מבית ספר, ואבא שלי לקח אותי לשיחה, והוא אמר לי שהמורה להיסטוריה התקשרה אליו, והיא אמרה שאני לא ידעתי אף תשובה במבחן בהיסטוריה. ואז אמרתי לו, איך אתה רוצה שאני אדע? זה קרה לפני שנולדתי. אבל אני חכמה, באמת. זה, אתמול, המורה שאלה שאלה, ורק אני ידעתי את התשובה. סיפרתי את זה לאמא שלי, והיא ממש התלהבה. היא אמרה, אני גאה בך, מה הייתה השאלה? אז אמרתי לה, מי לכלך את הכיתה בהפסקה? ושאלה, בדיחה אחרונה, זה שאתמול אחותי דיברה עם איזושהי גברת אחת, ואז היא הלכה, ואז היא דרכה על הגברת הזאת, על הרגל, ואז היא רצה אליי ואל אמא שלי ואמרה, אמא, אמא, את לא מבינה מה קרה. דרכתי לאיזו אישה אחת על הרגל, התנצלתי יפה והביאה לי שוקולד. ואז היא אמרה, אמא שלי אמרה לה, אמרת תודה? ואז אחותי אמרה, מה פתאום? דרכתי לה גם על הרגל השנייה. תודה רבה לליאן, כל הכבוד לך, היה מעולה. תומי עכשיו, חבר'ה, אתם זוכרים? ענבר? אז יאללה. ענבר וייסמן, אני המתמודדת השלישית בגמר הגדול שלנו. ענבר, יש לך דקה, ו... בואו נעלה עם השעון, ו... מוזמנה להתחיל, מוזמנה. טוב, מוזמנה, כן. ילד אחד בא לאבא שלו ושאל אותו, תגיד, אבא, למה השמש זורחת במזרח ושוקעת במערב? אבא חשב, חשב, אמר, אין לי מושג. אז הילד שואל אותו, ותגיד, למה גם הים וגם השמיים כחולים? אבא חושב וחושב, אומר, אין לי תשובה. ואז הילד שואל אותו, ותגיד, למה אוכלים מצות בפסח? אז אבא אומר, אין לי שמץ של מושג. ואז הילד שואל את האבא, תגיד, אבא, זה לא מפריע לך שאני שואל כל כך הרבה שאלות? אז האבא עונה לו, אם לא תשאל, איך תדע? ואם מדברים על מצות, מישהו יודע למה אפיקומן לא יכול לחפש את עצמו? כאילו, נמאס לי? נזכרתי, הוא כבר מצא. וטוב, תקשיב, אני מסתכלת עליך ויש לך בעיה. נו. וכשלי יש בעיה, אני שרה. ואז אני מבינה שיש לי שתי בעיות. תודה רבה לענבר וייסמן. ואחרון חביב, ירדן, זהו תורך. חיכינו מספיק? חיכינו מספיק. אנחנו כפיים לירדן, לשמוד האחרון שלנו. ואתה מוכן? יופי, תה לדרך. עכשיו קיץ, ואני ואחותי רבים מלא. אנחנו מסוגלים לריב על כל דבר. פעם אחת אנחנו ברחוב, ורבנו מי ילך באמצע. זה לא אמן. אמא שלי אמרה לי אתמול, יאללה, ירדן, לך תסתר את החדר שלך. אמרתי לה, בסדר, כשאני אסן לאכול, היא שאלה אותי מה אתה אוכל. עניתי לה מסטיק. היה לי בוחן פתע, אבא שלי שאל אותי איך היה. עניתי לו, באמת שהייתי די מופתע. ברווז אחד נכנס למחנות ושואל את הבוחר, תגיד, יש לך קרקר? אני אומר, לא עוף מפה. יום למחרת חוזר הברווז לחנות ואומר, תגיד, יש לך קרקר? עונה המוכר, לא, עוף מפה. פעם הבאה שתשאל את זה, אני מסמר אותך לתקרה. יום למחרת חוזר הברווז לחנות ושואל את המוכר, תגיד, יש לך מסמרים? עונה המוכר, לא. אז הברווז שואל, תגיד, יש לך קרקר? רגע. מה המשותף לגשם ומפס סטנדאפ? כיף לצפות בשניהם, אבל כשהם יורדים עליך, זה כבר לא כיף. תודה. תודה רבה. תודה רבה מהדן. טוב, בוא נעמוד. וואו, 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 אתה קולט?
אתה קולט? אני קלטתי, אתה קלטת? לא קלטתי. לא קלטת. קלט לא קלט. תשמע, היה לנו פה ארבע מתמודדים מקסימים. היה את ירדן, שגם היה מאוד מצחיק, וגם מוטיב הברווזים. זה היה גם פעם קודמת, אני זוכר. אתה ראית גם שיש לו ברווז? יש לו גם חולצת ברווז. הייתה את ליאן עם בדיחות מאוד מצחיקות, היה את ענבר, עם משחקים מילים. תשמע, כולם טובים, הם כולם פיינליסטים של הגמר שלנו. ואת אור עם החיקויים, מה נעשה? מה זה הדבר הזה? חברים, ההצבעה נפתחת עכשיו. יש לכם רק כמה דקות לקבוע מי יזכה בתואר הכי מצחיק בארץ. נכון, נכון, הכוח בידיים שלכם, צופים. אל תגידו אני לא אצביע. המועמד שאני אוהב בטח יזכה גם ככה. לא, כל נחשב, וזו ההזדמנות שלכם, לשחק את אלוהים. כנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים או לאפליקציית המקום האמיתי והצביעו ממש כרגע, ממש עכשיו, ואל תפסיקו עד שהאתר או האפליקציה יקרסו. ואם אתם עדיין מתלבטים ועוד לא החלטתם למי לתת את הקול שלכם, שזה מובן כי כולם היו נהדרים, הנה משהו שאולי יעזור לכם להחליט. אם תהיתם למה המתמודדים כל כך מצחיקים ומעולים, אז כנראה בזכות המנטורים שלהם. אתה יודע מי אלה? אתם. אנחנו, בוודאי. בואו נראה קצת בהכנות של המתמודדים מוקדם יותר היום. בבקשה. אוקיי, ליאן, היום הגמר הגדול. מוכנה? כן. אנחנו נדאג שתהיי מוכנה ממש. אני פה באתי לאמן אותך אישית. עכשיו תקשיבי, לפעמים שעושים קומדיה, אז יש דברים בלתי צפויים, נכון? אי אפשר שתמיד הכל יהיה חלק. למשל, אם את עושה קומדיה ופתאום נוחתת חללית ויוצאים חייזרים. זה יכול לקרות. מצליחה להמשיך עם הבדיחה. כשאמרו לי שאני הולך לאמן אותך, אז אמרתי, יש, ירדן! שאני הולך לאמן את ירדן. אז... אני התלהבתי קצת פחות. אז, כן, כשנכנסת לחדר, אתה נראית ממש עצוב. אבל לא נורא, נכון? לא נורא. כאילו, יהיה לנו כיף. יהיה כיף, כן. ואתה יודע, כשאתה תזכה, אז אני אקבל על זה הרבה כסף. אור, אתה מוכן לגמר הגדול? נראה לי שכן. מה הכנת? חיקויים. חיקויים? אוקיי. מה החיקוי הכי טוב שלך? קשת ליבליך. קשת ליבליך, אוקיי. בוא נעשה רגע קשת ליבליך. תעשה לי קשת ליבליך. אם שקנתה לי לבת מצווה שמכונית כזאת היא חמודה. איכסוש! ענבר, מה קורה? הכל טוב, מה נשמע? יופי, נו, את מתרגשת מהגמר? לא. איזה קולית. אז מה את הולכת לעשות היום? בדיחות, מה אני הולכת לעשות? סבבה, בדיחות. איזה בדיחות? מצחיקות. אוקיי, את רוצה להיות יותר... להסביר לי משהו? אני רוצה לעזור לך. תחכה. את לא רוצה את העזרה שלי? אני מאוד מצחיק. שיהיה לך בהצלחה. בהצלחה. תודה. ביי. את הקטע שהיא עומדת ויותר גבוהה ממני תוריד, אני לא רוצה שהיא תהיה יותר גבוהה ממני. וגם תוסיף צחוק מוקלט שהיא צוחקת ממני, בסדר? וואו, אתם ממש מנטורים טובים, אתה חשבת פעם להתקבל לאקס פקטור? נראה לי שאתה חסיק בוי. מה, בתור מנחים או בתור מתמודדים? לא בתור זה ולא בתור זה. לא בתור זה ולא בתור זה, אז לא. טוב, בכל מקרה, עוד מעט נחשוף את התוצאות, ובינתיים אני יכול לגלות שהמצב מאוד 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 צמוד, הכל עוד יכול להתהפך, אז נצלו את הדקות שנותרו להצבעה. בינתיים, בואו נבדוק מה שלום הפיינליסטים שלנו. ליאן, היה לך שבוע מאוד מאוד עמוס, נכון? הופעה ראשונה, הצבעה, נותחת, וגם גמר. איך החוויה הכוללת, איך את מסכמת אותה? כיף וכיף. כיף וכיף, אין אפילו, לא נכנסת, לא נכנעת ללחץ. לפעמים. אוקיי. תן לי שאלה, אני גם רוצה שאלה. בבקשה. תגידי, ענבר, איך היו התגובות שקיבלת מאז ההופעה כאן? פנו, אמרו לך משהו. אתה גם מגוון בשאלות לפעמים? רוצה שאלה אחרת? בבקשה, ענבר, איזה קומיקאים אמריקאים את אוהבת? בוא נהיה קצת יותר הגיוניים. אז אולי נעשה את השאלה הראשונה, היו תגובות טובות? כן. כן? אוקיי, הנה תשובה רבה. אני רוצה לשאול את אור, איך אתה גייסת את המצביעים שלך? מה, פרסמת סטטוס בפייסבוק? מה, הלכת עם שלטי חוצות? כמו שאני אגב מופיע, ואמרת לאנשים להצביע לך? לא, אני פשוט עליתי על הבמה, עשיתי מה שאני יכול, ואז... מי שחושב שאני הצחקתי, יצביע לי, מי שלא. לא. אין, אתה אומר, איך אומרים, איש באמונתו יחיה. תשובה נהדרת. תשובה נהדרת, גם אני ככה בטקס נבחרי הילדים. אני לא מבקש מאף אחד להצביע לי שום פוסט, שום בקשה, שום זה. באמת, כל מי שיצביע למי שהוא רוצה וחסר לו שלא לי. אנחנו רואים.
נכון. יפה. ושאלה אחרונה, ירדן, איך התחרות השפיעה על החיים שלך? האם אתה עדיין אותו בן אדם שהיית לפני, או שההצלחה עלתה לראש והתחלת לחיות חיי פאר? כן, הלימוזינה מחכה, לא, לא. לא, לא, הלימוזינה מחכה. בסדר, לא נורא, תהיה. טוב, שאלה אחרונה לכולם, אם תזכו בפינה משלכם בנדחפים, מה אתם הולכים לעשות בפינה הזו? איך תייצגו אותנו בתואר הכי מצחיק בארץ? אני רוצה. כן, אתה ראשון. אז חוץ מזה שאני אשמור על זכויות לברווזים בארץ ישראל, כן, אני גם אדאג להביא לפה את האנשים הכי, את האנשים הכי מצחיקים בארץ. כן? וואו. הופה. פתחה יפה. כן. מה תעשי עם התואר הזה? איך תזכי אותו בכבוד? אני פשוט... יושבית, כן, זה גם טוב. אני קודם כל אדאג לזה שתעקבו אחריי באינסטגרם. נכון, חשוב. חשוב. לא, סתם, מצחיק, מה אפשר לעשות? אורייט, ואור, יש לך רעיון לפינה? אני, האמת, חשבתי לספר על המצב הכלכלי שהולך בארץ, סתם לא. אני גם רציתי להצחיק. אוקיי, בסדר, טוב, אז נדבר על הפנסיה בפרק אחר. טוב, זהו, כל הבדיחות סופרו, כל השאלות נשאלו, הגענו לרגע ההכרעה. זהו, אין מנוס, בוא נעמוד במקומות, כיאה למעמד. אוי, ויי, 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 איזה התרגשות. חברים, בואו אליי, בואו אליי, אופה. ההצבעה נסגרה. זהו, אי אפשר להצביע יותר. יש לנו זוכה. יש? בזמן שההפקה משקללת את הנתונים, אני אספר לצופים. מה יחכה להם החל מיום ראשון הקרוב? טוב, רגע, רגע, רגע. האם מדובר בחשיפה שתרעיד את עולם הטלוויזיה ותערער סדרי עולם? כמובן שכן, ליאור. ביום ראשון, מיד אחרי הבנים והבנות, אני אהיה כאן בתוכנית חדשה. הכל תום! ככה נקראת התוכנית! יהיו איתי גם כוכבי הבנים והבנות וגם עוד אורחים מפתיעים, משימות רטובות, כפכפים מוזהבים, והכל בשידור חי. אז הכל יכול לקרות. טוב, ברכות והצדעות, תל חיבוק. תודה, חיים שלי. לטוב יש תוכנית חדשה, חבר'ה, תצפו, הוא מקסים. כל הכבוד. ותבוא לבקר. אני אבוא, מה, הלב שלי פה, זה הבית. זה מקסים. המקום בו גדלתי, נננננן. טוב, מוסרים לי המוזניה שיש תוצאות, בואו נעשה. 10-9. מוכנים? ו... 10-9-8-7-6-5 4, 3, 2, 1. זה היה בקצב מתגבר. כן, אוקיי, ולפני שנחשוף את התוצאות, אני רק באמת רוצה להגיד לכולכם שבאמת הייתם מקסימים, ובאמת הייתם מצחיקים גם כל אחד מאוד מאוד אחר. אז משפט אחרון של כל אחד מכם לעם ישראל. בבקשה, אור. אני מסכם את החוויה הזאת בחיוך. והיה לי פשוט כיף. מת עליך, אתה מדהים! הוא מדהים. כן, ירדן. גם לי היה כיף, נהנתי גם אם אני לא אזכה, אני אזכור את זה כחוויה. או, כל הכבוד. ענבר, זרקי משפט לאומה. תודה רבה לכל מי שהצביע לנו, וזהו. אמרה תודה, יפה יפה. וליאן? מאוד נהניתי ומאוד אהבתי להשתתף כאן ביומיים האלה. כולם היו כל כך מנומסים, אבל נו להגיד לכם משהו. חנפנות לא תעזור לכם, כי הצופים בבית בוחרים. אז יאללה, בואו נראה מי זכה. תום? תביא כבר. יואו, חברים, יש לנו זוכה או זוכה. רגע, אני אסתכל לפני, אני אדע. יואו, יואו, יואו. נו, נו, מי? תגיד מי. הלכתי, ביי. לא, תחזור, תחזור אלינו. בואו. הזוכה או הזוכה הגדולים של תום בר פלוס נדחפים מחפשים את הילד הכי מצחיק. הילד הכי מצחיק או הילדה, הוא, היא, הם, אור לוי! באמת, כל אחד מקבל מדליה, כי אתם ילדים ולא נעים לפגוע. בבקשה. ולך. כל אחד, גם את. זה חגיגה. אני מלכת היופי של שנת 2015. חבר'ה, זהו. זה לא להתבאס, גם אתה מקבל מדליה. מחר רובו יורי יהיה כאן עם כל הקטעים הכי טובים של השבוע האחרון. הנה, קח את המעטפה עם הזכייה. איזה חמוד, אני חולה עליו. תרים אותו.
אם פספסתם את דורון ביטון שהיה כאן אתמול, מחר, זו ההזדמנות שלכם להשלים. ובראשון מיד אחרי הבנים והבנות, אני אהיה כאן עם דניס וסשה, המאממים, הבנים והבנות. וואי, מה אני מכין לכם? ולהם, הם יצטרכו שבכלל יצאו מהווילה. זה הכל, להתראות חברים. מזל טוב. ביי. Yeah.